מעט נעסוק כאן בבעיות קשב אצל ילדים, אבל עוד לפני כן, גם אם הילד מתקשה בלימודים, לפעמים מדובר פשוט מאוד בבעיית ראייה. אז אנחנו מארחים עכשיו את דוקטור חיים סטולוביץ', מנהל השירות לרפואת עיניים באיכילוב, ודניאל כהן, אופטיקאי מומחה לילדים. בוקר טוב לכם. בוקר טוב. אנחנו נתחיל איתך, חיים. אני רוצה שתסביר לי מה הם סוגי בעיות הראייה שיש בעצם אצל ילדים, ובעצם אפילו זה מתחיל עם תינוקות, נכון? נכון. בעצם התינוק שמתחיל לפתח את הראייה שלו מרגע שהוא נולד, אבל ההתמקדות שלו, היכולת שלו לעקוב אחרי חפצים, אובייקטים, מתחילה בממוצע פחות או יותר בגיל 6 שבועות, בין 6 שבועות ל3 חודשים. צבעים הוא מתחיל לראות כבר אחרי החודש הראשון. זאת אומרת, אפשר לגרות אותו בגירויים צבעוניים ולאו דווקא... אז כל הסיפור הזה עם השחור לבן, כל הצעצועים האלה, זה מיותר. נכון, אפשר לגרות אותו מגיל חודש, חודשיים, אפשר לשים לו את הדברים הכי צבעוניים שאפשר. כמובן שעם קונטרסט בהתחלה גדול יותר, ואחר כך... צבעים חזים, אדום. כן, צבעים אדום, צהוב וכו'. בגיל 3 חודשים הוא כבר צריך להתמקד, הוא רואה כבר מגיל 0 את הפנים של אמא שלו במרחק ההנקה, גודל פני האמא, ואחר כך הראייה ממשיכה להתפתח, והיא מתפתחת מהר מאוד מבחינת התאים במוח ב10 חודשים הראשונים לחיים. אז מתי מגיעות, מאיפה צצות הבעיות, מתי הן מגיעות, ואיך אנחנו כהורים יכולים ב10 חודשים הראשונים האלה, בדרך כלל מה שיכול לקרות מבחינת חוסר התפתחות התאים במוח, זה אם המוח לא מקבל גירוי מתאים. זה יכול להיות כתוצאה מזה אם הילד פוזל. העין לא מכוונת בצורה מקבילה אחת לשנייה. נולדים עם זה. בדרך כלל זה לא ממש בלידה, אבל רוב הילדים מפתחים את הפזילה בסביבות גיל 3-4 חודשים. ב3-4 חודשים הראשונים, מערכת גלגלי תנועות העיניים עדיין לא הבשילה, אבל מ4 חודשים והלאה, בהחלט כבר הפזילות הן מתחילות להופיע. כן. קוצר ראייה, ילד שלא רואה לרחוק, ואני מדבר על ממש מספרים גבוהים, ילד שיש לו מספר -5, -6, למשל... מה, זה אתה יכול אצל תינוק, אז מה קורה כאילו הוא מחפש את המוצץ והוא לא... אז הילד הזה, אחד הסימנים זה לקרב את החפצים לכיוון העין, משום שאיפה שהוא רואה איתו מרחק המוקד של העין, אם זה למשל ילד שיש לו מספר 5, מרחק המוקד שלו 20 סנטימטר ממנו, אז הוא ודאי יקרב את החפץ אליו, או ילדים אחר כך בגילאים יותר מאוחרים מתקרבים לטלוויזיה, אם כי ההתקרבות לטלוויזיה לאו דווקא מצביעה על קוצר ראייה. שברת עכשיו מיתוס. משום זאת אומרת, לא צריך להגיד לילד, ממי תזוז מהטלוויזיה, ויקלקל לך את הראייה? לא מקלקל את הראייה, אין קרינת רקע מהמרקע, אפשר לשחק שושב, אין שום בעיה בנושא הזה. טוב שבאת היום, הרגעת אותי לגמרי. יש לנו כבר שיחה על הקו, בוקר טוב חלי. בוקר אור. מה שאלתך בבקשה? שאלתי כך, יש לי ילד בן 1 ו4 חודשים. עכשיו, כשהוא היה בן 8 חודשים היינו מאושפזים ועשו לו בדיקות מקיפות כולל ראייה, כאשר הבעיה היא לא הייתה ראייה, אבל עשו לו בדיקות של פונדוס ראייה ופזילה, והבדיקה יצאה תקינה. במקרה הבדיקה גם נעשתה על ידי הרופא שהם באולפן, אני מזהה את הפנים שלו. עכשיו, השאלה שלי, בלי קשר לראייה שאני יודעת שהיא תקינה, הילד מאוד רגיש לאור, זאת אומרת אור יום, לא אור של בית. איך שאנחנו יוצאים החוצה, הילד מאוד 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 מסונבר, קשה לו לשחק עם ילדים אחרים, קשה לו להסתכל, הוא כל הזמן מתגונן עם הידיים מפני השמש. חלי, תודה רבה לך. אני חושבת שזה אחת מהבעיות שהתכוונת לדבר עליהן, נכון? סינבור. נכון. בגילאים צעירים יותר, כאשר מדובר על מחלה מסוימת, מחלה שנקראת גלאוקומה, שהיא מחלת מבוגרים, אבל ישנם ילדים שנולדים עם מחלת גלאוקומה, פירושה יתר או לחץ מוגבר בתוך העין. עליו שאתה הבחנת שאצלו הכל בסדר איתו. נכון. אז מה זה? יש ילדים שיש להם פשוט רגישות יתר לשמש, אם זה כתוצאה ממבנה של קשתית, צבע עיניים שהוא מאוד בהיר, ובכלל יש אנשים שהם יותר רגישים מאחרים. אז איזה ילדים? אני ממליץ משקפי שמש מגיל צעיר ביותר. דניאל, יש משקפי שמש לילד בן 1 ו4 חודשים? אכן כן, יש לנו מבחר עצום של מסגרות. אבל ילד כל כך, אני יודעת שהבת שלי, אם אני שמה עליה משקף או אני שמה עליה כובע, אחרי שנייה זה איננו, היא מורידה את זה, אז איך אתה בכל זאת מצליח... יש כמה דרכים. יש משקפיים שעוטפות את כל הפנים, פה את הרכות בצורה נוחה לילד שהוא לא ירגיש אותם. צריך לחסות את העין מלא. זה מסגרת רכה? רכה מאוד וגמישה מאוד. ממה היא עשויה? זה פלסטיק גמיש. אבל הם